שלום וברכה, פרשת ויתחנן. עלייה ראשונה. ויתחנן אל אדוני בעת ההוא לאמור, אדוני אדוני, ואתה החלות להראות את עבדיך, את גודלך ואת ידיך, החזקת אשר מי אל בשמיים ובארץ, אשר יעשה כמעשיך וכבוגרתך, עברת נא והראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. ויתבר אדוני בי למענכם, ולא שמע אליי, ויאמר אדוני אליי, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. עלה ראש הפסגה, ושא עיניך ימה צפונה, תימנה ומזרחה, וראה בעיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה, וצב את יהושע וחזקהו ואמצהו, כי הוא יעבור לפניך, לפני העם, והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה ונשב בגיה מול בית פאור. ואתה ישראל, שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות, למען תחיו ובאתם וירשתם את הארץ אשר אדוני אלוהיכם אבותיכם נותן לכם. לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרעו ממנו לשמו את מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם. עיניכם הראות את אדוני, את אשר עשה אדוני בבעל פאור, כי כל האיש אשר הלך אחרי בעל פאור השמידו אדוני אלוהי מקרבך, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולם היום. עלייה שני. ראה, למדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר ציווני השם אלוהי לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שמה לרשותה, ושמרתם ועשיתם כי הוא וחכמתכם ובנתכם לעיני העמים אשר ישמעו את כל החוקים האלה ואמרו רק אם חכם ונבון הגוי הגדול הזה, כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו כהשם אלוהינו בכלל קראנו אליו, ומי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים ככל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום. רק לשמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו בלבבך כל ימי חייך, ועודתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוהיך בחורב, ואמור השם אליי הקהל לי את העם, ואשמנתם את דברי אשר ילמדון לראה אותי כל הימים אשר הם חיים על האדמה, ואת בניהם ילמדון ותקרבון ותעמדון תחת ההר, וההר בוער באש עד לב השמיים, חושך ענן וערפל, וידבר השם אלוהיכם מתוך האש כל דברים אתם שומעים, ותמונה אינכם רואים זולתי כל, ויגד לכם את בריתו אשר ציווה אתכם לעשות עשרת הדברים, ויכתב על שני לוחות אבנים. ואותי ציווה השם בעת ההוא ללמד אתכם חוקים ומשפטים לעשותכם אותם בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשותה, ושמרתם מאוד לנפשותיכם, כי לא ראיתם כל תמונה ביום דיבר השם אלוהיכם בחורב מתוך האש, פן תשחותון ועשיתם לכם פסל תמונה, כל סמל, תבנית זכר או נקבה, תבנית כל בהמה אשר בארץ, תבנית כל ציפור כנף אשר תעוף בשמיים, תבנית כל רמש באדמה, תבנית כל דגה אשר במים מתחת לארץ, פן תישא עיניך השמיימה וראית את השמש ואת הירח ואת הכוכבים, כל צבא שמיים, ונידדת והשתחווית להם, ועבדתם אשר חלק השם אלוהיך אותם לכל העמים תחת כל השמיים, ואתכם לקח השם ויוציא אתכם מקור הברזל ממצרים להיות לו לעם נחלה כיום הזה, והשם התענף בי על דברים, ושבע לבלתי עברי את הירדן ולבלתי בו אל הארץ הטובה אשר השם אלוהיך נותן לך נחלה, כי אנוכי מת בארץ הזאת, אינני עובר את הירדן ואתם עוברים ברשותם את הארץ הטובה הזאת, וישמרו לכם פן תשכחו את ברית השם.
אלוהיכם אשר קראת עמכם ועשיתם לכם פסל תמונת כל אשר ציווה השם אלוהיך כי השם אלוהיך אש אוכלה הוא אלקנה כי תוליד בנים ובני בנים ונשנתם בארץ ושתחתם ועשיתם פסל תמונה כל ועשיתם הרע בעיני השם אלוהיך להכעיסו העדתי בכם היום את השמיים ואת הארץ כי אבות תעבודון מהר מעל הארץ אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשותה לא תאריכן ימים עליה כי השמה תשמדון והפיץ השם אתכם בעמים ונשארתם מתי מספר בגויים אשר ינהג השם אתכם שמה ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם עץ ואבן אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יוכלון ולא ירחן וביקשתם משם את השם אלוהיך ומצאת כי אתה דרישון וכל לבבך וכל נפשך בצר לך ומצאך כל הדברים האלה באחרית הימים ושבת עד הארץ אלוהיך ושמת וקולו כי אל רחום השם אלוהיך ולא ירפה ולא ישתחתך ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם כי שאל נא לימים הראשונים אשר יהיו לפניך למין היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ ולמקצה השמיים ועד קצה השמיים ונהיה כהדבר הגדול הזה או הנשמע כמו ושמע אם כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי או ינסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי ומסות באותות ומופתים ומלחמה ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמרים גדולים ככל אשר עשה לכם השם אלוהיכם במצרים לעיניך ואתר את הלדעת כי השם הוא האלוהים אין עוד מלבדו מן השמיים ישמעך את קולו ליסריך ועל הארץ הראיך את אשו הגדולה ודבריו שמעת מתוך האש ותחת קיאב את אבותיך ויבחר בזרוע חרה ויוציאה מפניו וכוחו הגדול ממצרים להוריש גויים גדולים ועצמים ממך ומפניך לאביך לתת לך את ארצם נחלה כיום הזה ועדת היום הזה ושבתם אל לבבך כי השם הוא אלוהיך בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד ושמרת את חוקיך ואת מצוותיך אשר אנוכי מצווך היום אשר יטב לך ולבניך אחריך למען תאריך ימים על האדמה אשר השם אלוהיך נותן לך כל הימים. עלייה שלישית. אז יבדיל משה על שלושה ערים בעבר הירדן מזרח שמש לנוף שם הרוצח אשר רצח את רעהו בבלי דעת והוא לא נושא לו מתמול שלשום ונס אל אחת מן הערים האל וחי את בצר במדבר ובארץ המישור לראובני ואת ראובן בגלעד לגידי ואת גולן בבשן למנשי וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל אל העדות והחוקים והמשפטים אשר דיבר משה אל בני ישראל בצאת ממצרים בעבר הירדן בגיית מול בית פאור בארץ סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון אשר עיקה משה ובני ישראל בצאת ממצרים ויחשו את ארצו ואת ארץ אוג מלך הבשן שני מלכים האמורי אשר בעבר הירדן מזרח שמש מערעור אשר על שפת נחל ארנון ועד הר שיעון וחרמון וכל הערבה עבר הירדן מזרחה ועד ים הערבה תחת אשדות הפסגה. עלייה רבי ויקרא משה את כל ישראל ויאמר אליהם שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דבר באוזניכם היום ולימדתם אותם ושמרתם לעשותם השם אלוהינו קראת עמנו ברית בחורב ולא את אבותינו קראת השם את הברית הזאת כי איתנו אנחנו אלא פה היום כולנו חיים פנים בפנים דיבר השם עמכם בהר מתוך האש האנוכי עומד בין השם וביניכם בעת ההוא להגיד לכם את דבר השם כי יראתם מפני האש ולא עולים בארץ לאמור אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתך מארץ מצרים מבית עבדים לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי לא תעשה לך פסל כל תמונה אשר בשמיים מעל ההר אשר בארץ מתחת אשר במים מתחת לארץ לא תשתחווה להם לא תעבדם כי אנוכי השם אלוהיך
אלקנה פוקד און אבות על בנים ועל שלשום ועל רבעים לשונאי, ועשה חסד לאלפים לאוהבי ולשומרי מצוותי. לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, כי לא ינקה השם את אשר יישא את שמו לשווא. שמור את יום השבת לקודשו, כאשר ציווה השם אלוהיך. ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ביום השביעי שבת לאדוני אלוהיך. לא תעשה כל מלאכה, אתה ובניך ובתיך ועבדיך ומתיך ושוריך וחמוריך, כל במתיך וגריך אשר בשעריך, למען ינוח עבדיך ואמתיך כמוך. וזכרת כי עבד הייתי בארץ מצרים, ויוציאך אדוני אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה. על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת, כבד את אביך ואת אמך, כאשר ציווה אדוני אלוהיך, למען ירחו ימיך ולמען יטב לך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, ולא תענה ברעך את שווה. לא תחמוד אשת רעך, ולא תלווה בית רעך שדהו ועבדהו באמתו, שורו וחמורו כל אשר לרעך. עלייה חמישית. את הדברים האלה דיבר אדוני את כל קהילתכם בהר מתוך האש, הענן והערפל, קול גדול ולא יסף, והתקבתם על שני לוחות האבנים, ותתם עליי, והיא כשמרכם את הכל מתוך החושך, והר בוער מאש, ותקרבון אליי כל ראשי שבטכם וזקניכם, ותאמרו אין ראינו אדוני אלוהינו את כבוד ואת גודלתו ואת קולו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי. ואתה, למה נמות כי נאכלנו האש הגדולה הזאת? אם יוסיפים אנחנו לשמוע את קול אדוני אלוהינו עוד ומתנו. כי מכל בשר אשר שמע קול אלוהים חי מדבר מתוך האש כמוני ויחי. קרב אתה ושמע את קול אשר יאמר אדוני אלוהינו, ואת תדבר עלינו את קול אשר ידבר אדוני אלוהינו אליך. ושמענו ועשינו. וישמע אדוני את קול דבריכם, דברי העם הזה אשר דיברו אליי, היטיבו אשר דיברו, מי ייתן והיה ייטב לכם ולבניכם לעולם. לך אמר להם, שובו לכם לאלוהיכם, ואתה פה עמדו עמדי, ואדברה אליכם את כל המצוות והחוקים והמשפטים אשר למדתם ועשו בארץ אשר אנוכי נותן להם לרשה, ושמרתם לעשות כאשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם. לא תסורו ימין ושמאל בכל הדרך אשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, תלכו למען תחיון וטובה לכם, וארכתם ימים בארץ אשר תרשון. וזאת המצוות החוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהיכם ללמד אתכם לעשות בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשה, למען תירא את אדוני אלוהיך לשמוע את כל החוקים והמצוותים המצוות אשר אנוכי מצווה את אתה ובנך ובן בנך כל ימי חייך, למען יארכון ימיך, ושמת את ישראל ושמרת לעשות אשר ייטב לך, ואשר תרבון מאוד כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך ארץ זבת חלב ודבש. עלייה שישית. שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברתם פעם בשבטך, בביתך ובלכתך, בדרך ושבקך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטטפות בעיניך, וחתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה כי אביך, אדוני אלוהיך, על הארץ אשר נשבה לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת לך ערים גדולות טובות אשר לא בנית, ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת, וברות חצובים אשר לא חצבת, כרמים וזיתים אשר לא נתת, ואכלת ושבעת, ישמר לך פן תשכח את השם אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, את השם אלוהיך תירא, ואותו תעבוד ובשמו תשווה, ולא תלכון אחרי אלוהים אחרים, אלוהי העמים אשר סביבכם, כי אלקנה אדוני אלוהיך מקרבך,
פן יכרי אף אדוני אלוהיך בך ושמידתך מעל פני האדמה, לא תנוסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע, שמור תשמרו את מצוות אדוני אלוהיכם ועדתם וחוקיך כאשר ציווה, ועשית ישר והטוב בעיני אדוני למען יטב לך ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע אדוני לאבותיך להדוף את כל אויביך מפניך כאשר דיבר אדוני כי ישראל בעיניך ומחר נאמור מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם ואמרת לבניך ולעבדיך היינו לפרעה במצרים ויצאנו אדוני ממצרים ביד חזקה והייתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורעים במצרים בפרעה וכל ביתו לעינינו ואותנו הוציא משם למען הביא אותנו לתת לנו את ארץ אשר נשבע לאבותינו והציוונו אדוני לעשות את כל החוקים האלה לראות את אדוני אלוהינו לטוב לנו כל הימים לחיותינו כהיום הזה וצדקה תהיה לנו כי נשמור לעשות את כל מצוות הזאת לפני אדוני אלוהינו כאשר ציוונו. עלייה שביעית. כי יביאך אדוני אלוהיך את הארץ אשר אתה בא שמה לרשם ונשל גויים רבים מפניך החיתי והגרגשי והאמורי והכנעני והפריזי והחיבי והיבושי שבעה גויים רבים עצומים ממך ונתת אדוני אלוהיך לפניך והקיתם אחרם תחרם אותם לא תקרות להם ברית ולא תנחם ולא תתנחם בם ביתך לא תיתן לבנו ובנו לא תיקח לבנך כי יסיר את בנך מאחריך ועבדו אלוהים אחרים וחרה אף אדוני בכם ושמתך מאר כי אם כה תעשו להם מזבחותיהם תצצו ומצוותיהם תשברו ואשריהם תגדעון ופסיליהם תשרפו באש כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך בך בחר אדוני אלוהיך להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה לא מרבוכם מכל העמים החשק אדוני בך ויבחר בכם כי אתה המעט מכל העמים כי מאהבת אדוני אתכם ומשמרתו את השבעה אשר נשבע לאבותיכם הוציא אדוני אתכם ביד חזקה ויפדך מבית עבדיך מיד פרעה מלך מצרים וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים האל הנאמן השומר הברית והחסד לאוהביו ולשומריו מצוות לאלף דורות ומשלם לשונאיו אל פניו להעבידו לא יאחר לשונו אל פניו ישלם לו ושמרתם את המצוות ואת החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי מצווה היום לעשותם שבת שלום ומבורך.